ברגע זה אנו עוברים את שער האריות. אנחנו בתוך העיר העתיקה. אנחנו בתוך העיר העתיקה. הר הבית בידינו, כאן תלמיד, הר הבית בידינו. לראות את העיר כבאנו, כל הכבוד, כל הכבוד. חדר, חדר, כל הכוחות חדר. תחנת תלמיד, כאן תלמיד, כל הכוחות חדר, תבוא. תחנת תלמיד. ונחל ציון, וחוזה לירושלים. חטיבת הצנחנים של מוטה גור ציינה את כיבוש ירושלים עוד באותו היום במסדר חגיגי בהר הבית. משם החלה הנהירה אל עברו האחר של הקיר, לכותל המערבי. ברגע זה אני יורד במדרגות אל הכותל. זהו הכותל, ואני נוגע באבני הכותל המערבי. ייחדנו מחדש את ירושלים המבותרת. חזרנו לקדושים שבמקומותינו. חזרנו על מנת שלא להיפרד מהם לעולם.